עכשיו לעוד מאבק, ישראל חרוש היה איש פעיל, מאלף כלבים, הוא מעביר חוגים לילדים עם צרכים מיוחדים. לפני 15 שנה אפילו לחד מחבל ממולכד באוטובוס וקיבל תעודת הוקרה, אבל פציעתו החמירה, ועכשיו הוא זקוק לעזרת הציבור בגיוס כסף למימון פרוטזה ממוחשבת. שלום ישראל. שלום, צהריים טובים. 140 אלף שקלים מפרידים בינך לבין חיים מתפקדים. ספר לנו איך אפשר לעזור לך עם זה. קודם כל אני נכה צה"ל, נפגעתי ב-87, כשהתחילה תחילת האינתיפאדה, נפגעתי בעמוד שדרה, ומפה התגלגלו העניינים. היית בעברך מאלף כלבים, אתה עדיין, אני רואה, חובב כלבים, ואפילו קיבלת אוטו קרה כשלחדת מחבל ממולכד באוטובוס לפני כ-15 שנה. בוודאי קשה לך לבקש עזרה. קשה לי מאוד לבקש עזרה, כי אף פעם לא ביקשתי עזרה, תמיד עזרתי, אני איש נתינה. ופתאום הכל התחיל ביום בהיר. האצבעות ברגל נרדמו והתחלתי טיפולים. קשה לי לחזור לזה כל כך, אבל אני אשתדל לספר לך את זה. אני מבינה, אני לא רוצה חלילה להציב אותך, אני רק רוצה שיעזרו לך. לא, זה בסדר, אני גם חשוב לי שידעו את הסיפור. הרגשתי את האצבעות רדומות, והיינו בדרך לאילת, ועם כאבי גב. ואמרתי לאשתי שאני לא יכול לנהוג, והיא לקחה את ההגה לידיים. והגענו לאילת, והיא ניסתה לעזור לי, ולאט לאט הכל התחיל, ואז התחלתי להגיע למיונים. כל פעם למיון ושולחים אותי הביתה, ולמיון ושולחים אותי הביתה, ולמיון ושולחים אותי הביתה. כל פעם הייתי מקבל מורפיום, ושולחים אותי הביתה. פשוט בלתי נתפס, ותגיד, יש לך פרוטזה פשוטה, איך הממוחשבת תעזור לך יותר? הממוחשבת תעזור לי כי יש לה 60 חיישנים, קודם כל אני לא אוכל ליפול בחיים. ולצערי עסקתי אותה במחיר די טוב, כי המחיר שלה עומד על 240 אלף שקל, כחדשה. ולצערי מישהו נפטר, ודרך בן אדם שהוא בנה לי את הפרוטזה הקיימת, הוא הציע לי את הפרוטזה כי נגעתי לו ללב וזהו, והוא אמר לי, תשמע, יש פרוטזה ממוחשבת שעלותה 140 אלף שקל, זה של איזה משפחה שהאבא, לא עלינו, נפטר. וכל מה שאתה רוצה זה בעצם להשיג את הפרוטזה הזאת ולחזור להיות איש פעיל. ללכת כמו שאתם, גם לאלף כלבים, לחזור לפעילות שלי, להתעסק עם מה שהייתי מתעסק, עם ילדים, עם בעיות קשב וריכוז, הייתי עובד איתם. לחזור לעבוד, לחזור לחיים הרגילים. לחזור לעבודה, אני כבר שנה ומשהו יושב בבית. כן, זה פשוט בלתי נתפס, אין לי... מאוד קשה לי. אין לי ספק, ישראל, שכל מי שרואה אותך יתגייס לעזור, כי בסך הכל 140 אלף שקלים זה לא סכום שאי אפשר להשיג. ואין לי ספק שנצליח ביחד, כי עם ישראל הוא עם שמוכיח את עצמו בכל פעם. אתה יכול להיות בטוח בזה. אין לי ספק. נכון, נכון. באמת, אני מבקש רק ללכת כמו בן אדם רגיל. ולעסוק בזה כמו שצריך, ולחזור לעבודה, ולחיי המשפחה כמו שצריך. אין לנו ספק שתצליח ויעזרו לך, ישראל. תודה רבה לך. כן, חפשו את הפרויקט ללכת עד הסוף, ובינתיים כאן עורך דין יורם שפטל כבר הודיע שהוא יתרום חלק מהכסף לישראל, אז יישר כוח, שפטל.